אני ירון, בן 34, נשוי לנועה ומקשתי פה. יש לנו שני ילדים, מזרח אמריקאי. התחלתי את תחילת דרכי בשנת 2009, בדיוק אחרי המשבר, במקרה. נכנסתי לתקופה מעולה לרכישת נדל"ן. בבית הראשון שלי קניתי למטרת פליפ. בלי שום ידע, הסתמכתי על השותף שנכנסתי איתו ביחד. קנינו ביחד נכס ב-$60,000, היה לנו חוזה, שיפצנו אותו, הייתי גר שם, דרך אגב, לא ציינתי את זה. 7 שנים בארצות הברית, חזרתי רק לפני 5 שנים לארץ. אז קנינו, אז אני חוזר לסיפור של הנכס, קנינו את הנכס ב-$60,000, והיה לנו חוזה על $95,000. מרוצים, יוצאים עם רווח מסוים, עסקה ראשונה, אבל מה? היה תקופה של חוסר ודאות בשוק, בגלל המשבר שהיה בארצות הברית, הסאב פריים. ובעצם הבנק שהיה אמור להלוות את הכסף, את המשכנתה לקונה, רצה שיבואו 2 שמאים. השמאי הראשון תמך במחיר לשמחתנו, $95,000. השמאי השני, $75,000. החלטנו למכור את הנכס בהפסד של $2,500 כל אחד. וזה היה בית ספר הכי טוב שלי, הראשון, הבית הראשון בנדל"ן, ומשם רק הצלחות, סיפורי הצלחה. אני אישית לעצמי קונה משכנתאות בארצות הברית, בגלל שאני אזרח אמריקאי, כל ההכנסה שלי היא שם. אני קונה נכסים ב-25% down payment עם 75% מימון. זה נפלא, בעצם זה מכפיל את עצמי. מכפיל את התשואה במקום 10% משוער, מה שהרבה יזמים ועצמאים עושים, לאזור ה-20%. אני מנהל לעצמי, אז זה לדמי ניהול, זה גם עוד משהו. במהלך השנים השקעתי בהרבה בתים, ליוויתי... התחלתי באריזונה. עבדתי באריזונה משנת 2009, שם זה היה הבית הראשון. עד שנת 2015. שנת 2015 קניתי את הבית האחרון שם, בגלל שהייתה מגמה של עלייה בשוק. פשוט לא היה הגיוני יותר לקנות בתים בשביל להביא את התשואות שאנחנו רגילים עליהן. אז חיפשתי שוק חדש, והגעתי למישיגן. היום אני נמצא במישיגן, במטרו של דטרויט.